יש לנו מחזור לחגי תשרי, ליום הכיפורים, לראש השנה, זה מחזור. ויש מחזור לכל החגים של שבועות וסוכות ופסח, בסדר? כל חג יש הקדשה של אותו החג. קידוש לכל חג. האם את הקידוש של ראש השנה אנחנו נעשה בפסח? לא. לא ולא. האם את הקידוש של פסח נעשה בשבוע? לא. לא ולא. האם את הקידוש של שבת נעשה בחג אחר? לא. מה קורה כשיוצא לנו שבת וחג? איזה קידוש נעשה? בשביל זה, רגע ילדים, אני שואלת בעונה, יש לנו קידוש מיוחד, שזה קידוש גם של חג וגם של שבת. בסדר? ברור עד פה? נהדר. נהוג לומר פתיחת אליהו הנביא, לא חייב, זה נהוג, אנשים שנוהגים. בואו נמשיך. אז אחרי שמברכים על הקידוש, על גפן, נותנים למסובים, למי שמסביב לשולחן, לטעום מהגפן. כולם טועמים ושומרים את הכוס עם מעט גפן יין. ואומר הנביא, שעל פי המסורת שלנו והמנהגים שלנו והאמונה שלנו, אנחנו מאמינים שאליהו הנביא מבקר בבתים וטועם מהגפן שנשאר על שולחן אחד. אין שירותים, תורים ביד. אחר כך מברכים על הלחם המוציא לחם מן הארץ. מעולה. כולם במטעמים נהדרים, בניחוח נהדר של לחם, שזו החיטה שלנו. בהתחלה בירכנו על הגפן, אחר כך על החיטה. שימו לב. רותם. אין לי גרון, אז בבקשה. שימו לב שכל הברכות האלה הן למעשה ברכות הודיה לקדוש ברוך הוא, לבורא עולם, על כל מה ששלח לנו. בשתי הלילות של ראש השנה עושים את הסדר. גם בערב ראש השנה מברכים על התמרים ועל הרימון ועל הדבש ועל התפוח, וגם בצהרי היום. שימו לב, זה לא רק בערב, זה בשני הימים. בסדר? אז לוקחים תמרים, אין לנו פה תמרים, אז אנחנו נדלג על הטעימה של התמרים, אבל בכל זאת אני אשתף אתכם בברכה. בסדר? לוקחים תמר ומברכים בורא פרי העץ. למה בורא פרי העץ? כי איפה צומח התמר? עצים, נהדר. יש לנו הרבה יבול של תמרים. על איזה עץ צומח התמר?